אברהם אלקיים, שברוך השם מסביר לנו את מהלכים בפרשה בעיון, בעיון ההבנה, ברוך השם, זה באמת שופך חור. וכעת רבותיי, אנחנו נצאים ביום חמישי בשבת קודש, נאמר מעניינה דיומה, מעניין פרשת השבוע. פרשת השבוע מתחלקת לשתי חלקים, החלק הראשון כתיסה את ראש בני ישראל ונתנו, החלק האחר בעניין העגל וכו' והמסתעב. אבל נפתח את הפרשה בחלק הראשון, כתיסה את ראש בני ישראל. מה זה כתיסה? אז קודם נגיד פשוטו של מקרא. פשוטו של מקרא, כשאתה רוצה לבוא ולדעת כמה יש, אז היה כאילו למנות את עם ישראל, והיות ואסור למנות את עם ישראל, נכון? שלא נשאר בהם עין רעה וכל זה. אז מה צריך לעשות? על ידי מחצית השקל היינו מרוויחים שתי דברים ביחד. היינו מרוויחים שיודעים כמה חצאים יש, ואז ממילא יודעים כמה יש עם ישראל מבין 20 שנה ומעלה. כי כן מצינו ביציאתם ממצרים 60 ריבו לבד אנשים, לבד הטף. זאת אומרת שהמספר מתחיל מגיל 20 ומעלה, 60 ריבו ביציאת מצרים. עכשיו בכל זמן אתה רוצה למנות ונתנו, אבל יש כאן שתי מטרות. מטרה אחת אמנם לספירה, אבל יש גם את המטרה כסף לקורבנות. שכן מצינו בגמרא שהכהנים הם שלוחי די ישראל נינו. זאת אומרת, הכהנים שהיו שוחטים תמיד של שחר, תמיד של בן ארבעים, מאיזה כסף הם היו שוחטים? מהכסף שמחצית השקל, וזה מתחיל להיות כל פעם מניסן לניסן, וכל יהודי נותן מחצית השקל, היה לו שותפות בקורבנות ציבור. הגמרא אומרת, לא היה אדם לן בירושלים וחטא בידו. למה? קובה תמיד שבין הארבעים היה מחפר על כל העוונות של היום. הבנו מי הבוקר, בין הארבעים מחפר על לפניו. קובה תמיד ששחר מחפר על העוונות של הלילה. לילה שקדם, כן, מהלילה, אז השחר מחפר לפניו. ממילא לא היה אדם לן בירושלים וחטאים בידו. הווה אומר שכל יהודי היה כאן שותפות. כמו שאנחנו מבינים, קורבנו של האדם מחפר עליו, אתה מביא קורבן, זה מחפר עליך, נכון? כך, קורבנות התמיד של שחר, של הבוקר, בין ארבעים, זה היה קורבנות תמידים שמחפרים על עוונותיהם של ישראל. הבנו, אז זה היה את השני סוגי הקורבנות האלה, וזה היה בא ממחצית השקל. לכן תראו, בתחילה כתוב שהיו מכריזים, באחד מהאדם מחזיר חצית השקל. ואחרי זה גבאים, ואחרי זה מי שלא היה בא היו ממשכנים אותו, או בכוח, כפייה, היום כואב להם לשמוע את המילה כפייה דתית, או זה גם המצאה, מה זה כפייה דתית? ולעשות מסכות ואנשים נחנקו, זה לא כפייה, אה? מה אתה אומר? לא, צריך, גם זה צריך, קיום מצוות זה גם צריך, זה לא כפייה, הפוך. והרי היום אנשים עושים את המצוות מרצונם הטוב. זאת אומרת, אם אחד לא זה, בגלל שהוא לא יודע מה זה מצווה, אז לפעמים צריך, כמו ילד קטן, לא מבין, אתה נותן לו את האוכל בכוח, אבל כשהוא גדל, אז הוא כבר לבד אוכל. למה? כי הוא מבין את זה. בתחילה הוא לא הבין, כך כאן. לתחילה צריכים כופין אותו, אחרי זה הוא לבד הוא מה רוצה אני. הבנו, אבל הם כזה טיפשים לא מבינים גם. זה כמו איזה חילוני פעם שאל את רבו של כהן, הוא מספר, הוא אומר, שאל אותי, לכאורה מה זה? אתם לוקחים ילד בן 8 ימים, לא שאלים אותו, אתה רוצה, אתה לא רוצה, מסכים, לא מסכים, או, ומלאים אותו. מה, איך? גם לא מבין. גם לא מבין מה עושים לו, וככה. אז איך אתם עושים דבר כזה? מה, זה מתאים? אמר לו, תראה איזו תשובה חכמה עונה לו. אמר, תראה, עכשיו הילד הזה גודל, ברוך השם, נהיה אבא, מתחתן, מוליד בן, אומל את הבן שלו או לא? אומל. למה? כי זה אומר שהוא מסכים עם מה שעשו לו. אמר, שלא יודע. הבנו, זה כל הרעיון. לפעמים יש אדם מבין את הדבר, אז הוא עושה את זה לבד. אם לא, לפעמים צריכים לקפות עד שהוא יבין. אחרי שהוא יבין, תראה שהוא כבר ימשיך את זה לבד. זה סוד החינוך. חנוך לנער על פי דרכו גם כי עסקינו עצרים ממנו. אבל הם אין להם שום הבנה, לא נגיד דוגמאות, חבל, כאן אנשים כולם צדיקים, מה צריכים לדבר בזה?
ובכן, אז בואו נחזור. אז הווה אומר שהקורבנות זה היה לכפר על העוונות. עכשיו תשמעו דבר מעניין. ובחצית השקל היה גם לדעת כמה יש בעם ישראל וגם כפרת עוונות. אז הוא אומר, אז כתיסת ראש בני ישראל, אם תרצה לדעת, ונתנו. אבל יש כאן רעיון, הפסוק אומר, צדקה תרומם גוי. מה זה תרומם? תקביע. כי תישא את ראש בני ישראל, אם אתה רוצה להרים את עם ישראל, ונתנו. תרגיל אותם למצוות הצדקה. שכל מי שרגיל בצדקה, הרי זה מתרומם, הרי זה מתעלה מזלו. תראו בכתבי הארי, כמה הוא מדבר על מעלת הצדקה. כשאדם נותן צדקה, אז מה? מתרומם מזלו, הגמרא אומרת, כל הרגיל בצדקה, הקדוש ברוך הוא ממציא לו עניים מעוגנים. כל הרגיל בצדקה, הקדוש ברוך הוא ממציא לו מעות, והוא נותן. אחד שרגיל לתת צדקות, אז מהשמיים רואים אותו סוג של מה? סוג של, איך זה נקרא? צינור. דרכו יורד שפע. הוא נותן מתן בסדר למשפחה, אז הוא הולך למכולת, אומר, תראה, זה משפחה פלונית, תרשום, קח 100 שקל, תרשום לזכותה 100, יבואו, תוריד מזה, אל תיקח. למה הוא יודע מסכנים מכל שיש להם? הבנו? לזה נותן כך, לזה. היו כמה יהודים, אפילו תראה, זה בעלי עין טובה, היו לפעמים באים ככה צעירים, אפילו לא, לא דתיים אולי, רואים ככה, ככה, מסתכלים, אומרים לזה, קח את הכסף, כמה הוא צריך לשלם? קח בשבילו, של המסעדה מסכן, או באורח, רואים אותו דתי כזה מסכן, או בקושי יש לו, נותן לבעל המסעדה כסף, אומר, הוא בא לשלם, אומר, לא, לא, כבר שימו בשבילך. כמה סיפרו לי, כן? אומר, כבר שימו בשבילך, גמרנו, יאללה. זה נקרא הצדקה תרומם גוי, שאתה נותן צדקה, אתה מרים את המזל שלך. אל תפחד, מצדקה אף פעם לא מפסידים. זה רק טוב, זה רק דבר טוב. כמו אדם לעבדי לוקח כל מיני ויטמינים טובים, אז מה, הוא אומר אני רעב, אני לא רעב, לא קשור, גם אם אתה לא רעב, זה טוב לגוף, הויטמינים, כך אותו דבר צדקה. עכשיו תראו מה דוד המלך אומר. דוד המלך אומר, ומזה נלמד את הרעיון, מקימים הפרדל, מאשפות ירים אביון. לפעמים הקדוש ברוך הוא מרחם על בן אדם מסכן, שהיה מאפר, אתם יודעים, איך היום אומרים, על הקרשים מסכן, ככה, למה אתה? בקושי יש לו, אתה יודע, איך משהו לאכול קצת. מאשפות, היה נמצא באשפתות, ככה, אתה יודע, לוקח קצת פירות, ירקות שזורקים, מביא לבית, ככה, רבותיי, תראו את זה כזה מסכן, יש אנשים אפילו עושים את זה, אבל מה, יש להם לב שמח. מבסוט, עושה מזה גם טקס, תראו מה הבאתי עם הזה, ככה, מתודד, לא שובר את עצמו. אם הנפש של האדם בריאה, הכל בריא. הכרתי משפחה אחת, שהאבא, טוב, זה פעם, אתה יודע, פעם באמת זה, היה מביא להם, אתם יודעים, את הירקות מה... מכינים את זה אחרי שזורקים שם, ככה בורא, מביא חצי רקוב, חצי טוב, ככה. לימים, והיה לו איזה 13-14 ילדים, שמו טוב. לימים הילדים האלה גדלו, וכל אחד מפני עצמו היה עשיר. הם באו מבית עני, אבל אם הקדוש ברוך הוא רוצה, אז מה היו אומרים לאבא, את תביא ילדים לעניות, זה שקר. תראה, זה יש לו כמה מניינים, עסקים, וחלק עשו לו חוץ לארץ, ברוך השם התעשרו, חלק ככה. הבנו? זה לא אומר. גם מי שאין לו כסף, זה לא אומר. ועוד משפחות שהיום כולם מכירים, שבעצם הם באו מבית עניים, והם בצפה, הם מספרים, באו מבית עניים. זה לא אומר. למה? הקדוש ברוך הוא כמו גלגל. הוא מרים את מי, מדמטה את מי שהוא רוצה. לכן גם אדם, אם אין לו הרבה כסף, יביא כמה שיותר בנים לעולם. למה? עכשיו הוא אמנם קצת קשה לך, אבל הילדים האלה, כל אחד בא לעולם עם המזל הטוב שלו. זכה בא לעולם כקרוב בידו, אל תדאג לו, הוא יגדל ויהיה לו, גמרנו, הבנו רבותיי. והיו אחים הפוך, שנולדו למשפחות עשירות, באמצע אבא עשה כל מיני טעויות, אני אגידו לה טעויות בביזנס, אבל לא, לפעמים הטעויות הגדולות, אמרתי לכם פעם רבותיי, מה אני אגיד לכם, אפשר לפקוט, לפעמים היו אנשים עשירים, בעלי מעמד, הכל. כל מיני אבונות, כל מיני, אתם יודעים, בגידות בגדו, ונהפך עליהם הגלגל, וכל כספם נאבד.
הבן הזה שבתחילה גדל לבית עשירים, פתאום הכל מסכן, אז הוא נדפק לכל החיים. הוא אומר, הוא היה רגיל שהכל הוא מקבל, פתאום אין לו, והוא לא רגיל לעשות משהו, הוא לא רגיל, כל החיים שלו עבדו. לעומת זה הוא שבא מבית בקושי, התרגל לילדות לא קלה, קשה, הוא התחשל לחיים, התחשל לחיים ואחרי זה זה. והיה כמה מעשים, רבותיי, כתוב בספר סגולות, שחלילה שאדם זה יכול לאבד פרנסתו, הרבה עשירים נפלו בגלל הדברים האלה. הוא עשיר, הוא מעמד, יש לו מזכירים, מזכירות, אוהו, שרים, שרות, והמבין יבין, ולאט לאט יצר הרע מפתה את האדם. לכן מי שיש לו שכל, רבותיי, יברח מהניסיון. תביא לך מזכירים, לא צריכים להביא, אתם יודעים, לא צריכים שחיכוך של יבנו. למה? בהתחלה האדם אפילו לא חושב על זה, אבל יצר הרע, תראו מה כתוב בגמרא. הגמרא אומרת, נשמרתם מכל דבר מלמד, שלא יסתכל אדם על פנויה נאה, כן? בחורה פנויה נאה, לא יסתכל, למה? היופי עלול חלילה לגרום לו למחשבות, לדברים לא טובים. ולאשת איש אפילו מכוערת, לשון חז"ל, אשת איש אפילו מכוערת. ראיתי במפרשים למה, מה קרה? בדרך כלל אדם מכוערת, לא, חשוב, אין לו יצרה כזה, אבל לא, לא. אם זה אשת איש, יצר הרע, היות והוא רוצה להפיל אותו בחטא החמור הזה, אחד מעשרת הדיברות החמורים ביותר, לא תנאף, אז גם אישה מכוערת הוא יכול ליפות אותה בעיניו כדי שיפול. לכם הזירה חז"ל, אשת איש, אפילו מכוערת, תברח. למה? יצר הרע יכול להפיל. למה? בגלל שזה חטא חמור, יצר הרע יעשה את כל הזה. היה וישי אפלה ופלה, אפלה ופלה, ועכשיו נדלג, נקפוץ לחטא העגל. מה הקשר? הפסוק אומר, אני אמרתי אלוהים אתם, ובני עליון כולכם. מה כתוב בהמשך? החלק האדם אומר המדרש, אני אמרתי אלוקים אתם, מי זה? זה חוזר על עם ישראל. אחרי שהקדימו נעשה ונשמע וקיבלו את התורה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני סברתי לעשות אתכם אלוקים. מה זה אלוקים? אלוקים אתם. זאת אומרת, כמו מלאכים. איך מלאכים נקראים? בני האלוהים. כן, תראו בנביא בזה, בני האלוהים. זה ביטוי לאדם לא חומרי, לא כוס חומר, מעל. בני האלוהים, כן? לא שמלאך זה בן השם, גם את מלאך השם בורא, אבל זה ביטוי שהוא בדרגה רוחנית גבוהה, אז הוא נקרא בני אלוקים, הכוונה כאילו, כמו שאתה אומר, בן המלך. זאת אומרת, הוא חייב להיות בן המלך, הכוונה היא, הוא בדרגה כמו בן מלך, הבנו? אז אומר המדרש, כשעם ישראל הקדימו נעשה ונשמע, הקדוש ברוך הוא קרא ליצר, אמר בוא בוא. יצר רע, הוא יצר רע, הוא שטן, הוא מלאך המראה. אמרו, תשמע, על כל העולם מותר לך לשלוט. על הגויים, על הזה, להרוג, מלאך המוות, כן, להוציא נשמתם, ולהביא עליהם כל מיני חלאים רעים, כל מיני זב, צרוע, ומצורע, וכל הדברים האלה, זה לגויים. לעם ישראל, הם עכשיו בניי, הם כמו בני אלוקים. אין, כן? למה? בני עליון כולכם. ואז אין לך רשות לנגוע בהם. וכך אומר המדרש, כך היה. ממתן תורה, עד חטא העגל, לא היה אחד מעם ישראל שמת. ואל תגידו, יכול להיות, זה לא יכול להיות, כי אתה מדבר בציבור כזה גדול, מטבע הדברים, שפה נפטר, וזה נפטר, אף אחד שום דבר, לא רק זה. לא היה בהם לא זב. ולא צרעת, ולא כל הדברים האלה השליליים, לא שלט בהם. למה? הקדוש ברוך הוא אמר, אני אמרתי לו, בני אלון כולכם. קל התחיל הבעיות, זה מה שדיברתי מקודם, עם היצר הרע. לפעמים יצר הרע רואה אותך במעמד, הוא רוצה להפיל אותך. אבל איך הוא יכול להפיל אותך? מה? למה שיפיל אותך? יבוא לקדוש ברוך הוא אומר, תראה, זה עשיר יותר מדי, אני רוצה להפיל אותו, למה? זה לא הפקרות כאן. יצר רע צריך לבוא עם משהו, איך היום הם קוראים לזה, או אתם יודעים, שמה, שיש לו איזה כס ביד לבוא, מה הוא עושה? הולך מחטיא את האדם, מפתה אותו,
וצוחק לו, אומר לו, כדאי לך, מראה לו זה, מפיל את האדם, אחרי שהפיל אותו בחטא, הוא בא עם החטא ביד, והוא אומר, תראה, נתת לו ראש, תראה מה הוא עושה, מקטרג עליו, ואז הכל נופל. כך היה באמת. כך היה, רבותיי. עם ישראל יצאו מכלל שליטתו של היצר הרע, כמו שאמרנו, אמר לו, עכשיו קיבלו תורה, הגדלו נעשה ונשמע, הם גבוהים. מה עשה היצר הרע, אומר המדרש, עשה את כל התצדקה להפיל אותם. מה היה? אומר המדרש, שהוא גם רשי, רשי מביא את המדרש הזה, הראה להם מיטתו של משה רבינו, כאילו משה רבינו נפטר, ומלאכים עושים לו הלוויה בשמיים, זה אומר, כי זה האיש משה, מה זה, זה, כל מקום שכתוב זה, מצביע באצבע, יראו לאהרון, תראה, הנה משה רבינו, הנה הלוויה שלו, ראית, הוא לא ירד, למה? כי הוא מת למעלה, הוא היה במקומות גבוהים, גמרנו, נשמתו ברכה, ועכשיו אנחנו נשארים בלי שום דבר, מי יוביל אותנו במדבר? צריכים לעשות רגל, הכניס אותם לטירוף הדעת, וכאן פרקי דרבי אליעזר, אחד המדרשים הקדמונים ביותר שיש בידינו, מה זה פרקי דרבי אליעזר. והיום התפיסו זה במהדורות מחודשות, עם הצלבת מקורות וגרסאות, ככה. שם, תראו, בפרקים הראשונים, הוא מביא על הפסוק, הקנאה והתאווה מוציאים את האדם מן העולם. אומר המדרש, שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, רבותיי, אני הולך אחורה, ותראו את הקשר. שהוא ברא את האדם הראשון, אז מה? אז הוא ברא אותו במצב שהוא יותר גבוה ממלאכי השרת. מה זה אומר? זה אומר, שהושיב אותו בגן עדן, ואמר למלאכי השרת, אתם תדאגו לו מה שהוא צריך. חז"ל מבטאים את זה, היו צודים לו בשר ומצננים לו יין. אבל כנראה זה דברים הרבה יותר גבוהים מעבר לזה, אבל זה סוג ביטוי שהם היו משרתים לפניו. לאדם הראשון. ולאדם הראשון פירוש הדבר, ככה יהיה כל הנבראים אחריו. לבנים שלו, לנכדים, זה יהיה צורת בניית העולם, שמה העולם נבנה לתוך הגן עדן. מה שאנחנו מצפים, או-הו, כך נברא העולם. אדם הראשון נברא לתוך הגן עדן, הוא היה אמור להיות שם, לעובדה ולשומרה, זהו, חיי גן עדן. מה היה? אומר פרק ידי רבי אליעזר, רבותיי, זה רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס, שהוא עיד על עצמו, שהוא יודע שיחת תקלים, שיחת חיות, שיחת ציפורים, ידע את כל הזה. היה לו חוכמה בזה ובזה, כמה הגמרא מעריכה לחוכמה הגדולה. ובסוף הוא עיד על עצמו, שאם יהיו כל השמיים יריות, כמו תגיד, היום אומרים דפים, דף, שכותבים עליו, מה יריות, פעם זה היה, היו כותבים על יריות של אור, להבדיל כמו שכותבים את הספרי תורה. אם יהיו כל השמיים יריות, וכל הימים דיו, וכל העצים יהיו קולמוסים, לא יוכלו לכתוב את כל התורה שרבי אליעזר הגדול ידע בראש. גאונות. לרבי עקיבא, שרבי עקיבא בא אליו כמה לפני שהוא נפטר עם החברים, הקפיד הקפדה גדולה, אמר לו, אתה רבי עקיבא, היה לך ראש כזה גדול בתורה, ידוע מגאוני סדר רבי עקיבא, ואתה לא באת מספיק לשמש אותי, וקילה אותו בעונש חמור. למה? ותראו מי זה רבי עקיבא גדול הדור, 24 אלף תלמידים, עוד היה לו הרבה הרבה מה ללמוד מרבי אליעזר הגדול, עד כדי שרבי אליעזר הגדול מקפיד עליו, אתה לא באת לשמש אותי מספיק, למה? ואמר לו דברים קשים, נבין כמה היה חוכמתו של רבי אליעזר הגדול, יפה. ויש בידינו פרקי דרבי אליעזר, מה שרבי אליעזר הגדול בעצמו אומר, סתרי תורה יש שם הכל. אז שם הוא כותב, אז בא סמך מם, זה היה סמך מם, רבותיי, זה דברים עכשיו, סתרי תורה אתם שומעים. סתרי תורה לא ממני, מרבי אליעזר הגדול. הסמך מם, בתחילה, הוא היה ממלאכי השרת הכי גבוהים. מלאכי השרת, תקשיבו. והוא אומר פרק דרבי אליעזר, כל מלאך שרת יש לו 6 כנפיים. הוא היה לו 12 כנפיים. זה ביטוי לגבות, כן, כאילו כמה הוא היה נחשב.
אבל הוא התקנה באדם הראשון, הוא לא יכל לסבול מה את המצב הזה, מה אנחנו המלאכים נשרת בכל הדורות את אדם הראשון ואת כל הדורות הבאים, היו לא תהיה. נו, מה יכול לעשות? אבל השם שם אותו בגן עדן, הוא אומר, אני יודע איך. מה? היה ציווי אחד שהקדוש ברוך הוא ציווה את אדם הראשון, מה? לא לאכול מעץ הדעת? הוא אומר, כאן אני אפיל אותו. מה עשה? הלך, והמדרש שם אומר, משהו עמוק, רבותיי, זה גם סתרי תורה. שאנחנו קוראים בפרשיות, תראו, בראשית בהתחלה, מי פיתה את חווה? הנחש. פיקד רבי אליעזר אומר, הנחש הוא רק היה החיטים זה. הוא אומר, הסמך מהם חיפש איזה סוג חיה לרכב עליה. זה גם זה דבר, מה שרכב עליה, עולה יכול ללכת. המלאכים ברגע אחד עפים. אבל כמנה להלביש את הפיתוי דרך, ואז הוא לא מצא מתאים יותר מהנחש, והנחש היה ערום. ואז, אבל מי עמד אחרי כל פיתוי הנחש לפי פרקד רבי אליעזר? הסמך מהם. הנחש רק היה חיטים זה, אבל מי שאמר? ואז הוא בא, פיתה, אז אומר, הם ידעו לפתות את אדם הראשון, הם לא הצליחו. למה? האדם חכם. הוא לא התפתה. אישה מסכנה, דעתה קלה, אפשר יותר מה לפתות אותה, יותר זה. תראי, כמו ילד קטן, אין לו עדיין חוכמה. פיתוי קטן אונס, ולמה? אין לו חוכמה אמיתית. אז עכשיו מה? עומדת הגמרא, אז מה הוא עשה? אז הוא הלך לחווה. בא לחווה, למה לא לאכול מעץ הדעת, ויוסיפה, לא תנגעו בו, וכו' וכו'. מה קרה? באותו רגע שהאדם הראשון נכשל ואכל מעץ הדעת, גמרנו. כאן הוא נפל להיות כביכול בבעלותו של היצר רע מעליו. ואז נוצר מצב הפוך. האדם גורש, גורש מגן עדן, והפוך, הוא יצא מגן עדן והיה צריך לעובדה ולשומרה את האדמה, ואז המלאכים כבר לא משרתים אותו, לא שום דבר. למה? כי עכשיו הוא ירד בדרגתו. זה לא אותו אדם ראשון שהובטח לו כל ההבטחות. אז נוצר מצב שהאדם למטה, מעל, מתחת למלאכים, והמלאכים מעליו. ואז כבר לא היה, לא היה לו שליטה עליהם, אין מלאכי אשרי שמשרתים לפניו, לא צודים לו בשר, לא צודים לו יין, זה היה נפילה. אבל מה היה הנפילה של האדם הראשון? החטא. בלי שהוא יחטיא אותו, הוא לא יכל בשום פנים להוציא אותו מגן עדן. הוא היה חייב להביא אותו לחטא, וזה ההפסד שבחטא. לפעמים אדם חוטא והוא חושב, אוי, נרווחתי, עשיתי, גזלתי, לקחתי, או הוצאתי בן אדם מהמשבצת, ואני עכשיו נמצא שם, אני עשיתי לו, שיוציא אותו ממנכ״ל, ואני נהייתי מנכ״ל, אתם יודעים כל, אוהב להביא למה זה? אבל הוא לא יודע שהחטא הזה זה הנפילה שלו. הבנו? וזה סוד מה שכתוב בפרקי אבות. אף הוא ראה גולגולת אחת שצפה על פני המים. כשרואים את הגולגולת שצפה על פני המים, מה אומרים? מסכן, מסכן, מסכן. אבל הוא אמר על הגולגולת דבר אחד, אל דעטפת התפוך. היום שאת גולגולת צפה, זה לא סתם, זה בגלל שגם, ככה הוא מדיבר על הגולגולת, תראה את רעשי שם, תאמר, תנוע. הוא דיבר עם הגולגולת, אומר, את עשית ככה על מישהו אחר. לכן עשו לך. אבל הוא ממשיך לבשר אותה, וסוף מטפייך, גם מי שעשו לך, גם הם זה הגיע התור שלהם. זאת אומרת, העולם לא הפקר. אדם עושה דבר, זה עולם התמורות. עשית רע למישהו, תחטוף. בא מישהו ועשה לך את הרע, גם הוא יחטוף בסוף. לא משנה. אבל מה? אבל אתה חטפת בגלל שעשית את זה. אני אמרתי אלוהים אתם ובני עליון כולכם, הקדוש ברוך הוא אחרי מתן תורה שעם ישראל הקדימו לעצה ולשמע קיבלו תורה, אמר אני אמרתי אלוקים אתם, אני הופך אתכם עכשיו להיות כמו האדם הראשון לפני החטא, כן? כאדם הראשון לפני החטא, רבנו, רבותיי, לא באתי כאן שישנו, באים כאן כדי שיתעוררו וישמעו תורה. מי שרוצה לישון, יש הרבה מיטות, יש הרבה דברים.
מי שקצת עייף, יש כאן לשתות קפה, לשתות קפה, להתעורר ולהקשיב. רבותיי, באים לתורה, שלא יהיה חס ושלום, מסיר אוזנו משמוע תורה. לפעמים האוזן כבר נמצאת כאן, האדם נמצא כאן, אבל הוא מסיר את האוזן משמוע, הוא חולם, הוא חושב, הוא מדבר, לא. עכשיו זה רק תורה. ובכן, לא רק אצלי, אני צועק כהקדמה ליתר השורים של הרבנים, שנהיה ערים, ערניים רבותיי, ובהקשבה מלאה, וזה באמת. אני אמרתי אלוקים אתם, הקדוש ברוך הוא, אחרי מתן תורה שכל כך שמח בעם ישראל, כתוב, אילו קרבנו לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה, מה כתוב? רבנו, מה כתוב? שכחתם את ההגדה של פסח? אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. שואלים המפרשים, למה דיינו? מה הרווח? קרבנו להר סיני בלי תורה? מה זה דיינו? מספיק. קרבנו לפני הר סיני, מה עיקר בהר סיני? קבלת תורה. אתה אומר לו, קרבנו להר סיני, גם אם לא היה נותן לו תורה, דיינו. אז מסבירים את זה על פי הירושלמי. הירושלמי אומר, כשעם ישראל קרבו להר סיני, פסקה זו מתן. אותו זוהמה שהנחש הטיל בחווה, והזוהמה הזאת נמשכה לכל הדורות. ברגע שעם ישראל קרבו להר סיני, כוח קדושת התורה עוד לפני מתן תורה, פסקה זו מתן. כל האומות עדיין יש להם את זוהמת הנחש. לנו פסקה זו מתנו. אז הוא אומר, דיינו! זה כבר רבה חצו, פסקה זו מתן, דיינו. אז לפי זה יובן. אחרי שפסקה זו מתן, וגם קיבלו את התורה, הקדוש ברוך הוא רצה להפוך את כל עם ישראל למצב של אדם הראשון לפני החטא, כי האדם הראשון בגן עדן שלא היה יכול לשלוט בו לא יצר רע ולא פגע רע ולא מלאך המוות. מה עשה מלאך המוות? אומר, מה, אני אבטר? היו לא תהיה. בשקר! ברמאות, שקר ורמאות, הוא גרם לעם ישראל לעבוד את העגל, אבל לא משנה, עבדתם את העגל זה הפסד. הבנו, זה כמו היום, אתם יודעים, יש כאן מרמים, אבל החתימו אותך. חתמת, אתה צועק, רימה אותי, אומר, אדוני, חתמת, לא ככה. או, אותו דבר כאן, החתיא אותנו בחטא העגל, אפילו שהכל היה ברמאות, יראה להם שמשה רבנו מת, יראה להם שכאילו גמרנו, אין העולם עובד, הם חייבים עגל. מה קרה? עבדו את העגל, הפסידו את הכל. מאז כבר מלאך המוות חזר לשלוט עליהם, ומאז אומר המדרש כבר התחילו להיות בעלי זה, בעלי סבר רחם, מצורעים, זעים, זווים, כל הבעיות, וגם מתים, אחרי שמה? שחטא העגל. מכאן אתה למד, רבותיי, כמה הפסד שבחטא. לפעמים אדם חוטא ומפסיד. עומד הגמר. עד שאדם לא חוטא, אמתו מוטלת על הציבור. תראו כמה נבחרי ציבור, שכל מי שיראו אותם, היה כמו זה, היה לה עירת כבוד אליו, כבוד. כיוון שנפל והסתבך בדברים, השם ירחם, תראה אותו הולך, הוא ככה מסתכל, אולי רואים אותו, אולי חושבים עליו, אולי מדברים עליו. מסכן, מה? אימת הציבור נפלה עליו. למה? בשביל החטאים. אדם צריך להיות חזק, רבותיי. לא לתת ליצר רע שליטה עליו. זה עבודה, זה עבודה. זה עבודה קשה. ואדם צריך לדעת. ומה? פשוט, תעשה מה שגדולי ישראל עושים, אומרים. זהו. רבנו הנה אומר, ברגע שאדם שקיבל על עצמו נשמע לכל דברי חכמים, זה כבר הוא נקרא בעל תשובה כמו. רבנו הנה גרודני לפני 800 אלף שנה, אומר, הוא קיבל על עצמו לשמוע דברי חכמים. הבנו, רבותיי, אם גדולי ישראל היום מדברים, אתם יודעים, לא יחזור עליכם על המילים שלהם, כולם כבר יודעים, אבל לעשות על כל מיני מכשירים, על כל מיני דברים. אז למה? למה אתה מתחכה? מה? מה אתה מחכה ליפול, ואחרי זה זה? מה אתה חשום במשפחה שלמה, חשום שלך לי? רבותיי, גם אדם צריך להילחם גם על הנוער. יש כאלה סבא וסבתא, עושים, יהודה, רבי יהודה, עושים טובה גדולה לנכד, נותנים לו למה?
לבר מצווה, זה דבר כזה שכל אדם משחקים, אתה משחקי ילדים עם האצבעות. ומה? כל מיני כמו רעשה, ומפילים אותו מסכן, אחרי זה אין לו חשק ללמוד, אחרי זה באמת, אפילו, איך אומרים, תגיד שאפילו אם הוא לא דתי, אבל אתה הורס לו את החיים. במקום שהראש שלו בלימודים, הראש שלו בזה, וככה, ואחרי זה כל החיים נהרסים לו. זה מתנה, זה נשק שנותנים לו, נשק מסוכן ביד. לכן רבותיי, להרחיק את הנוער מכל המכשירים האלה, גם אנשים מבוגרים. ואל תאמן בעצמך עד יום אותך, אפילו אדם בן 80 לא יתפוס את המכשיר הזה. גם אדם בן 80 יכול ליפול בחטאים, אין. אל תאמן בעצמך, לא עד זקנתך. אתם יודעים את מה המדרש מספר. היה אדם, היה רב אחד, היה אומר לו, לא, אני גורס, אל תאמן בעצמך עד זקנתך. כי אם אדם זקן, מי ילך לחטוס? אדם כבר זקן, הראש לא כבר נמצא במקומות אחרים, הוא כבר חלש, הוא כבר חושב על, על העולם הבא שהוא הולך אליו. אמרו לו, לא. אל תאמן בעצמך עד יום אותך, אפילו יהיה זקן בן 100, צריך לפחד מהיצר הרע. והוא ממשיך וממשיך, פעם אחת מהשמיים רצו להראות לו אחד ולתמיד, ובאמת באה איזו אישה נאה וכו', ונפל. ואז התחיל בוכה ואומר, איי, אני הייתי אמר את זקנתך, הסכים על הגרסה עד יום אותך. זאת. ואומר רבותיי שהאדם הוא לא ברשות עצמו, אפילו לא לרגע אחת. אדם לא ברשות עצמו. אדם צריך להיזהר. אם חכמי ישראל אמרו משהו, אמרו. לא סתם הם אומרים. וידעו לכם, יסוד. זה גם בישראל שלנו אמר פעם, בישראל שרי שלנו, שמה? אפילו אם אתה לא מבין, אפילו אתה אומר לך, הרי לא, אז לא מסתבר, אל תגיד. חכמי ישראל הם חכמים יותר מכולנו. אם הם אומרים, למה, איך אני יודע, כתוב. חכם עיניו בראשו. זה לשון במשנה. בא מדרש ומקשה קושייה עצומה. כל אחד צריך לשאול את זה. מה זה חכם עיניו בראשו? כל בן אדם, איפה העיניים נמצאים? זה הראש. או, העיניים נמצאים בראש. חכם עיניו בראשו, רק החכם, כל אחד עיניו בראשו, אומר לו. חכם עיניו בראשו, החכם רואה בעיניים בראש הדבר מה שיהיה אחר כך. הוא כבר יודע לחשבן את התהליכים, שמי שיעשה כך וכך יקרה כך ויהיה כך, ואם הוא לא ייזהר הוא ייפול לחטאים כאלה וכאלה. הוא רואה מהראש, בראש הדבר, לא רואה זה, מה יהיה בסופו? אז אם חכמי ישראל אומרים לך על דברים מסוימים, תברח אז תברח. עד חכה, איך אנחנו אומרים היום, איך המדגם אומר? החכם לומד מכישלונות של אחרים, והטיפש לומד מהכישלונות. יש...